was born 2021, Section B. יאללה, עריכה רבותיי. איזה בקצי. איזה שחייה שייכות. قليل العدل رائع الجودة very nice collection of fillies small number but very high quality good luck to all the entrances in this class نحف Egyptian event 2024 بطولة نحف 2024 لجمال الخيول العربية المصرية مسك ختام الأشواط لهذا اليوم ومن ثم بطولة المهرات
אנחנו מנקוד של שיחה מספר 127, מסקר רפיף, בת של נסים הראשידיה ועם ג'ולינר AA, תבח אמיר חיר בעלים, סלימן נג'מי. The next course goes to field number 127, מסקר רפיף, she's by נסים הראשידיה out of ג'ולינר AA, the breeder. אמיר חיר, רפיף סטאד and the owner, דוקטור סלימן נג'מי, הבלין, טייב, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5. Head and neck, 19.5, 19.5. Body on top line, go for Helic Leon. 18, all the cross. Legs, recline. 14.5, 15. Web movement, noir. אנחנו מנקוד של שיחה מספר 128, ערוס אל-הייל, בת של מוקיד אל-הייל ועם בדוויה בנת הדיה, תבח אילן אימני, בעלים אל-הייל סטאד. Next course goes to filling number 128, ערוס אל-הייל, she's by מוקיד אל-הייל, out of בדוויה בנת הדיה. The breeder, אילן אימני, the owner, אל-הייל סטאד, טייב, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5. Head and neck, rosh tzava. 19.5, 19.5. Body on top line, go for Helic Leon. 18.5, 18.5, 18.5, 18.5. Legs are climb. 14.5, 15, 15, 15. The movement, noah. 19, all the cross. הנקוד הסופי, נסיכה מספר 128, ערוס אל-הייל, 90.62, the total score for filling number, 128, ערוס אל-הייל.
אנחנו בניקוד של 15129, סימה AA, בת של עליה ל-AA ו-MC נאיה AA, התאבח אריאל אריביאן זיוגב, בעלים דוקטור עבדל הדי מחג'ני, אבו מג'יד סטאד, אום אל-פחם. The next course goes to Philly number 129, סימה AA, she's by עליה ל-AA, out of סינאיה AA. The breeder, אריאל אריביאן זיוגב, and the owner, דוקטור עבדל הדי מחג'ני, אבו מג'יד סטאד, אום אל-פחם. סימה יא סימה, וואו. סימה, AA, טייב, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, הידן נקורס צבא, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, בדי און טופ ליין, גוף החלק עליון, 18, 18.5, 18, 18.5, 18.5, 18.5, לגז רגליים, 15, 16, 15, 15.5, 15, 16, 15, 15.5, במובמנט נועה, 19.5, 19, 19, 19, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5. הליכוד הסופי, לסך המספר 129, סימה AA, 91.37. The total score for filly number 129, סימה AA, 91.37. This was last to go. This program is offered by אנחנו עם הניקוד של סייחה מסבר 130 וסייף אלזינת בת של נסים אל-ראשידיה והם נוארה אס גלאם מטבח אס גלאם שימון גלאם סטאד ובעלים אבו סעוד אלזינת סטאד The next course goes to Philly number 130 וסייף אלזינת which is by נסים אל-ראשידיה out of נוארה אס גלאם The breeder שימון גלאם אס גלאם סטאד and the owner אבו סעוד אלזינת סטאד טייב וואו 20, 19, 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
15 במובמנט נועה, 19.5, 19, 19, 18.5, 19.5, 18.5, הנקודה הסופי לזה, המספר 130, מוסייף אל זינת, 90.87. The total score for Philly number 130, מוסייף אל זינת, 90.87.
במקום הרביעי, פורט בלייס, צייח המספר 127, מסק הרפיף, מסק הרשיף, הרפיף, בת של נסים הרשידי, והם ג'ולינר, איי-איי, טבח אמיר חיר, הרפיף הרביאנז, בעלים סלימן נג'מי, דוקטור סלימן נג'מי. The fourth place goes to Philly number 127, Misk Al-Rafif by Nassim Al-Rashidiya out of Julinar AA. The breeder, Amir Khair Al-Rafif, stud and the owner, Dr. Suleiman Najami, Mabruk. Bamakam Ashlishin, third place. צייח המספר 128, ערוס אל-הייל, ערוס אל-הייל, בת של מוקיד אל-הייל, והם בדוויה בנט הדיה, טבח אילן אמני, בעלים אל-הייל סטאד, third place up to the championship, פילי נאמבר 128, ערוס אל-הייל, שיש בי מוקיד אל-הייל, עטוב בדוויה אל-הדיה, בדוויה בנט הדיה, the breeder, אילן אמני, and the owner, אל-הייל סטאד, מברוק, במקום השני, second place, צייח המספר 130, וסייף אל-זינת, בת של נסים אל-רשידיה, ונוארה אסגלם, בטבח אסגלם סטאד, שמעון גלם, בעלים, אונו, אבו סעוד אל-זינת סטאד. The second place goes to Philly number 130, וסייף אל-זינת, she's by נסים אל-רשידיה, out of נוארה אסגלם, the breeder, אסגלם סטאד, שמעון גלם, and the owner, אבו סעוד אל-זינת סעד מברוק. במקום הראשון, first place, אל-מרטבה אל-אולה, במקום הראשון, קבלו אותה, תעלה ותבוא עם 91.37, צריך המספר 129, סימה איי-איי, סימה איי-איי, בת של אל-הייל איי-איי, והם סיניה איי-איי. טבח אריאל הרביאנז איוגב, בעלים, דוקטור עבד אל-האדי מחאג'נה, אבו מג'יד סטאד, אום אל-פחם, מברוק. The first place with 91.37, פילי נאמבר 129, סימה איי-איי, she's by אל-הייל איי-איי, out of סיניה איי-איי. The breeder, Real Arabians, are you given the honor, the broad honor. Mabruk, Dr. Abdelhadi Mahajni, Abu Majid Stad, Om El Fahim. Mabruk, Alf Alf Mabruk. Mabruk, Dr. Abed, Mabruk, Om El Fahim. Mabruk, Abu Majid. Mabruk, Khan Nof. Ezi Khiyuk. Mabruk. Mabruk, Muallim. מברוק אורי שקד, well done and well deserved. כל הכבוד אורי.